אפשר לדבר על משהו חוץ מהמסיבה הזאת? לא. מוליק, למה לא באת, היה גנוב? הייתה לי קבוצת תמיכה של התורטניקים. מה אני אעשה? לא יכולתי לבוא. מה זאת אומרת, ישבתם כולכם בצוותא וקיללתם? יפה, שוקי, מצחיק, מאוד מצחיק. טל, אתה יודע שרק 2% מהתורטניקים מקללים, יוטפו יומת שר, זה טיקים. פנור, מי יוכל? 2%. כן. היי!